בעלים של חנות פיזית או חנות אינטרנטית? צפה בסרטון אנימציה שיווקי למוצר עונתי שהפקנו עבור חברת אקלים 365, ובהמשך נסביר איך הסרטון השיווקי הזה ממנף את המחירות של המוצר ומגדיל את החשיפה של החנות הווירטואלית הזו. שוב שכחתם לכבות את הדוד? הכירו את השעון הדיגיטלי לדוד מבית כרומגן. כרומגן סמארט. עם המפסק החכם שיעשה לכם את החיים קלים יותר וחסכוניים יותר. תוכלו לשלוט בדוד מכל מקום, מהמשרד, מהאוטו וכמובן מהמיטה בעזרת אפליקציה קלה לשימוש המותקנת אצלכם בנייד. תוכלו לקבוע זמני כיבוי והדלקה לדוד ואפילו לתכנן לוז שבועי. כרומגן סמארט מתאים לכל סוגי הדודים, קל לתפעול ועובד גם עם מערכות בית חכם. עכשיו במחיר מבצע, 299 שקלים עם משלוח חינם או 499 שקלים עם התקנה על ידי מתקין מטעם אקלים 365. לפרטים נוספים והזמנות התקשרו אלינו 050-569-3735 או בקרו באתרנו www.aklim365.co.il. חברת אקלים 365 מתמחה בשיווק ומכירה של מוצרים לענף מיזוג האוויר, עברור, קירור ודודי שמש. סרטון זה רלוונטי לחורף, ורוב האנשים יכולים להזדהות עם הבעיה המוצגת בסרטון. יש מישהו שלא שכח לפחות פעם אחת בחייו לכבות את דוד השמש? הבעיה מוכרת ומוצגת בסרטון. מוצג בסרטון גם הפתרון לבעיה הזו, במחיר מפתה. מי שרוצה לפתור את הבעיה הזו, רק צריך להתקשר או להיכנס לאתר ולבצע הזמנה. והבעיה תיפטר עבורו בקלות ובמהירות. סרטון אנימציה שיווקי והסברתי למוצר עונתי שרלוונטי לחלק גדול מהאנשים המציג את הבעיה ואת הפתרון, קודם כל יעלה את כמות המחירות של המוצר עצמו, אך זה לא הכל. אנשים שיצפו בסרטון זה, גם אם לא יזמינו את המוצר, כנראה שיזכרו את שם החברה אקלים 365. כשיצטרכו שירות או מוצר מתחום העיסוק של החברה, ובקצרה, סרטון כזה, בנוסף להגדלת המחירות, מעצים את המוניטין של חברת אקלים 365, כלומר, גם הופך אותה ליותר מוכרת. בנוסף, אנשים שיזמינו את המוצר הזה מאקלים 365 ויהיו מרוצים מהשירות, סביר להניח שיזמינו מוצרים נוספים מאקלים 365 בעתיד. עדיין אין לך סרטון אנימציה שיווקי? הזמן סרטון עוד היום. להזמנת סרטון, התקשרו או כתבו בוואטסאפ למספר 054-2383-789 או מלאו פרטים בטופס בקשה להצעת מחיר וקבלו הצעת מחיר למייל תוך שעה. You've tried gallons of gooey gel and a whole parliament of plastic owls to keep birds away. The squirrels and raccoons taunt you, and the stray cats are frustratingly adaptable. Show all these critters and more that you rule this land with a three-pronged and mini-spiked approach from Gardenline. Get inside the minds of your unwanted guests to scare birds away effectively. It takes more than a simple spike strip to deter intelligent pigeons and crows. Your extra tall bird spike strips are uncomfortable to perch on, and your bells annoy them. Block them from building nests with your blaze orange wires, which also overwhelm the bird's eyes with a distressing, unnatural color. Scare birds and squirrels without hurting them or their offspring. Your wildfire deterrent system works by gently heightening physical and psychological discomfort. Discourage your pests with a carefully designed combination of sensory cues that are more effective than a plastic owl or bird gel alone. Customize your fortifications by selecting brown or transparent spike strips to match the color of your structure. Your plastic deterrent spikes can be cut to size with a variety of tools. Nail or screw them down. They're flexible enough that they'll lay flush even on slightly uneven surfaces. Position your posts and tie on your orange wire. Add bells to the wire and you're done. Let's be honest, you don't dislike the birds, you just dislike their poop. And it goes without saying that you also dislike spending money on things that don't work. Leave harmful, inhumane methods in the past and breeze past ineffective decoys and temporary gels. And tell Bob he'll need to do his bird watching somewhere else now. Install your Gardenline bird spike system to keep animals over there while you sit on your beautifully clean porch. שומרים כשרות? טסים לחול? כרטיסים ומלון הזמנתם? ולאכול כשר למהדרין? דאגתם?
מנה חמה ושימורים, אאוט. אוכל ישראלי על האש, אין. טרי, איכותי, פשוט וזמין. מבלי להתפשר על כשרות למהדרין. אז איך זה עובד? נכנסים לאתר ומזמינים סלטים ונתחי בשר. נבחר עבורכם נתחים בקפידה, ונצרף גם מנגל חשמלי למזוודה. זמין ונוח בכל מקום, בדירה, בצימר ובחדר מלון. בנתב"ג יפגוש אתכם נציג החברה וימסור לכם את המזוודה. כל שנותר לכם לעשות הוא לשגר אותה לבטן המטוס. וכשתגיעו ליעד, הכל כבר מוכן. הגיע הזמן לפתוח שולחן. בסיום הטיול, נקפל את העגלה ויחד עם המנגל נכניס למזוודה. בחזרה לארץ, נחזיר את הפיקדון ונקבל את הכסף ישירות לחשבון. כנסו לאתר שלנו והזמינו. הטיול עליכם, הבשרים עלינו. www.onlykosher.co.il או התקשרו או כתבו בוואטסאפ למספר 053-434-1775. המהפכה הסולארית יצאה לדרך, וכל אזרח בישראל רשאי להתקין מערכת סולארית על הגג ולמכור את החשמל לחברת חשמל. במערכת סולארית שלושה חלקים: פאנלים סולאריים, מודולים המורכבים מתאים פוטו-וולטאים שתפקידם לקלוט את קרני השמש, ממיר מתח, ממיר את המתח מ-DC ל-AC המתאים לשימוש הרשת. קונסטרוקציה, הבסיס הפיזי של המערכת, מחברת את כל חלקי המערכת כמקשה אחת אל הקרקע או הגג. יוסי ושימון הם בעלי בתים פרטיים. שימון החליט להתקין את המערכת הסולארית האיכותית ביותר. לעומתו, יוסי החליט להתפשר ולחסוך בעלות המערכת הסולארית. עברו 5 שנים והמערכת של שימון עובדת עם 0 תקלות. יוסי, לעומת זאת, נאלץ לתקן את הקונסטרוקציה פעמיים עקב נזקי מזג האוויר. והחליט להחליף את הקונסטרוקציה לקונסטרוקציה של סולאר פרו האיכותית ביותר בישראל, שהיא גם הקונסטרוקציה של המערכת הסולארית בביתו של שימון, והיא גם הקונסטרוקציה המותקנת בנתב"ג. שימון חסך זמן וכאב ראש. יוסי חסך כסף בהתחלה, אך הפסיד הרבה מאוד כסף וזמן בהמשך. קונסטרוקציה היא עמוד השדרה של המערכת הסולארית. היא צריכה לעמוד בנזקי מזג האוויר השונים לאורך זמן, ולכן חשובה איכות החומרים ואיכות ההרכבה שלה. הולכים על בטוח, דורשים התקנת מערכת סולארית עם קונסטרוקציה של סולאר פרו, כדי שתחנת החשמל הפרטית שלך תישען על תשתית חזקה, עמידה ואמינה לאורך זמן. שלמה וסוזי גרים בירושלים. נוסעים למרכז לבקר את בנם חיים. סוזי חוששת מכל נסיעה, מאקדח לייזר, שוטר או אף מצלמה. גלי נץ ופעל, היא לפתע שומעת. מביטה בתמיה, ואז היא נרגעת. מצלמת מהירות כתומה נראית באופק. העזרה של הנץ החזירה את הדופק. לפתע הוא מתריע, שוטר לפניך, ואפילו צליל סירנה הוא משמיע. מיד נברר איכן השוטר באמת מסתתר. על הכביש המהיר עם שיר רדיו מרגיע, לפתע 3 צפצופים ואקדח לייזר הוא מתריע. בנסיעה אחת תמימה, כל כך הרבה מכשולים ויעימה. הגענו לכתובת מחפשים חנייה, אך אסור להתעצל, המדרכות בצבעים והשילוט מבלבל. הנץ מתריע פעם נוספת שטרם הגענו לחנייה הנחשפת. המכשיר הוא קטן, נייד ופשוט גאון, שמציל אותנו בכל נסיעה המון. לפרטים והזמנות בקרו באתרנו www.net.company או התקשרו לנץ 058-560-6550. מורי האנגלית בישראל קבעו בבילון, המילון האלקטרוני המועדף לבגרות. משרד החינוך אישר שימוש במילון אלקטרוני בבחינות הבגרות באנגלית, ויש רק מילון אלקטרוני אחד מוביל שמשאיר את המתחרים הרחק מאחור. בבילון. תכונות בלעדיות למילון בבילון. 1. מנוע חיפוש מהיר ומתקדם, המכיל 650 אלף ערכים, לעומת 270 אלף בלבד אצל המתחרה. 2. ספלר.
מאיית מתקדם לתיקון אוטומטי של טעויות כתיב באנגלית. הספלר של בבילון ידע לזהות נכון מילה שנכתבה עם טעות כתיב וייתן את התרגום הנכון. 3. בבבילון, התרגום של המילים מפורט יותר ומוסבר בצורה בהירה. לדוגמה, במילה אינטרנט באוקספורד, התרגום הוא מרשתת, ובבבילון נקבל תרגום מפורט המסביר שזו רשת מחשבים עולמית לתקשורת בין מחשבים. מורי האנגלית בישראל קבעו בבילון, המילון האלקטרוני המועדף לבגרות. חושבים על החלפת דלת כניסה? לא חייבים להחליף כדי שהדלת תיראה חדשה. שדרגו את דלת הכניסה שלכם עם ציפוי קריסטלי או מגנט מעוצב. שינוי קטן עם אפקט מטורף וחיסכון ענק. מעל 100 דגמים. חומר איכותי תוצרת גרמניה העמיד למים וחסין לסריטות. צוות מתקינים מקצועי ומיומן. שנתיים אחריות. חיסכון כספי ענק. לפרטים נוספים והזמנות תתקשרו אלינו 072-39-51-900. פליי פארק, חנייה ברמה אחרת. אתה מגיע עם הרכב לנדבג, בכניסה לטרמינל מחכה לך הדייל שלנו ולוקח את הרכב לחניון שמור ומוגן. עם חזרתך לארץ, הדייל שלנו פוגש אותך ומוסר לך את הרכב נקי ומצוחצח. עלות השירות 150 שקלים, עלות החנייה 35 שקלים ליום. להזמנת השירות התקשרו בכל שעה לטלפון 1-700-50-75-50 או בקרו באתרנו flyparks.co.il.